לפני שנה יצרה איתנו קשר, יצרה איתנו קשר ליתר דיוק, יקום! יקום זר שלא נודע בעולם הזה. אנחנו עוד לא יודעים הרבה דברים על היקום החדש הזה. אנחנו יודעים שדובר ביקום חייזרי ביותר, שונה באופן רדיקלי מכל מה שאנחנו מכירים. אבל זהו יקום שהוא תמונת מראה מדויקת שלנו. אנחנו מדברים על יצירת קשר עם חייזרים, שיהיה ברור. חייזרים שמתקיימים בתוך התודעה שלנו. אנחנו פגשנו בחייזרים האלה, ואף אחד, בגלל שיש לו טלסקופים או לוויינים או מעברות חלל, לא יגיד לנו שהוא אחראי לפגוש את החייזרים! לא! אנחנו חוגגים היום את יום ההולדת של היקום הזה! עכשיו, אני כתבתי כמה מילים לכבוד האירוע ליקום. יקום יקר, אנחנו חושבים שמי שהמציא אותך ומי שהגע והשקיע על מנת ליצור את הדבר הזה שאנחנו חיים בתוכו הוא דבר נפלא. לא משנה מה הוא, איזה ישות שתהיה, שהייתה האימא של היקום הזה שבתוכו אנו חיים, באמת כל הכבוד לה! כל הכבוד ליקום! אבל הוא כל מה שיש סביבנו. אני לא אינטרגלקטי יותר מכל אחד מכם, זה מה שאני רציתי לומר. עכשיו, כל אחד מכם, כל אחד לא אינטרגלקטי, ואני לא רוצה לשמוע שום תירוצים. כל אחד צריך להיות מאסטר אינטרגלקטי, וככה זה יהיה בגאולה. אין לי הוראות ספציפיות לאף אחד מפני שזה ספציפי, אבל מוכרחים להיות שמח! מוכרחים להיות שמח! את המילים! אני אומר שאם כל אחד יבחר בטוב ובאמת, שאם כולנו נכריז פה היום על ברית הישרים, תדע כל העיר הזאת כי יש עדיין אנשים ישרים בארץ הזאת שהם אמיצים מספיק בשביל לבחור בטוב! אני רוצה להזכיר לכם שהבחירות האמיתיות הן הבחירות הפנימיות! המחתרת האינטרגלקטית לא מפסיקה את שידוריה. למעשה, אני רוצה ברגע זה לספר לכם שאתם, ואני מבקש שתלמו את הקהל הנפלא הזה, מהווים חלק מהסרטון העשירי! אנחנו אומרים לכם שתמשיכו לחפש בתדרים הפנימיים! קיבלתי מסר מיוחד מן המחתרת עצמה. אנחנו אוהבים אתכם, אנחנו יודעים שאתם נאבקים בניסיונכם להיות לבני אדם טובים, ואנחנו מאמצים אתכם בדרככם. אנחנו הולכים לקדש פה עכשיו ולברך את היקום לרגל יום ההולדת. ברשות ובשם אבינו ומלכנו אלוהינו שבשמיים, אנחנו מתאחדים פה עכשיו לברך מכל טוב יום הולדת שמח ליקום זה. יקום זה שהוא כמו פרקטל שמכיל את כל היקומים, אנחנו מתכוונים כאן לקדש אותך. עכשיו אני מבקש מכל הקהל להתרכז, לחשוב על כל הברכות שהיה לכם ביקום הזה, כל השמחות שהיה לכם ביקום הזה, כל האהבות, הכל מהיקום הזה ולא אחר. יקום נהדר שעלינו להכיר לו טובה. עכשיו אנחנו רוצים לברך אותך, כולם, מזל טוב! מזל טוב!
שנה.